בואו נחכה חברים עוד איזה דקה ונתחיל. מה זאת אומרת לא מופיע לינק? זה התרגול הרגיל של זה. יש את זה אמור להיות, כן? ברשימה של הכישורים. ויש גם בתיאורים... האמת שלא מופיע, כאילו, אני שלחו לי את הלינק לפה, אבל לא מופיע. יש גם בתיאורים של הוואטסאפ, כאילו. זה מוזר שלא מופיע באתר, אבל אמור להיות שם, וחוץ מזה יש גם בוואטסאפ. שנייה, בסדר, תנו לי עוד דקה, אולי נחכה קצת לעוד שניים, שלושה, אולי יצטרפו, ואז נתחיל. טוב, סבבה, נראה לי המתנו מספיק, מישהו רוצה שיצטרף אחרי זה. כלל השרשרת, האמת שסטיבה אמר לי לעשות פונקציה סתומה, לא כלל השרשרת, אבל נראה לי שיש לנו זמן לעשות את שני הדברים, מהבוחן של סטיבה. אז בואו נדבר על פונקציה סתומה, ואז על כלל השרשרת, לא מסובך מדי, פונקציה סתומה, כן, בואו נעשה איזה תרגיל או שניים מהדף הרלוונטי, אם אני לא טועה זה דף 6, ו... אולי נחפש גם איזה תרגיל מבוחן סלש מבחן שמדבר על זה. שנייה, אולי נפתח גם את ה... לא פתחתי את הדרייב. נחפש משם איזה משהו על פונקציה סתומה. נעשה איזה שניים, שלושה, ואז שנייה, נשאר לנו זמן, אני מאמין. נוכל לפתור באמת. רגע, איזה דרייב זה? לא, זה של בר אילן. שנייה, שנייה. נוכל לפתור באמת גם תרגילים על שרשרת, או לא יודע, קיצון, דברים אחרים, מה שבא לכם. ושוב, התכנון שלי לעשות עכשיו, בוא נגיד, כבר כמה דקות התעכבנו בהתחלה, גם אני התעכבתי בזה דקה, גם חיכינו לאנשים, אז בוא נגיד נעשה שעה וחצי עכשיו רצוף, אם בא לכם, אבל הפסקה באמצע, אז תגידו לי. ונעשה הפסקה, אז שנייה, אני מול הדרייב, אני רק אמצא את זה במבחן שיש פה שאלה על סתומה, ואז נתחיל. לא, זה עשינו נגזרת מכוונת, עשינו שבוע שעבר. בדרך כלל זה או סתומה או מכוונת, לא מקבלים שאלות על שניהם, זה לא אומר שלא תקבלו שני סעיפים על שתיים, אבל בדרך כלל שואלים את שני הדברים, איפה מוצאים את הקובץ תגבור, אז שמתי במודל, יש איפשהו שם אחת מהנושאים, זה הנושא שלי, כתוב שם תרגולים של אלעד או משהו כזה, יש שם תיקייה של תרגול ההשלמה, יש שם גם את הקובץ וגם את הקישור להקלטה, של השיעור משבוע שעבר. חוץ מזה, אין פה שאלה, אז בואו נפש שאלה, אפשר להתחיל. חוץ מזה, יש, שלחתי גם בוואטסאפ, כן, עם מישהו, אם אתם נמצאים באחת מהקבוצות, יש שתיים, ברוך השם, מה שנקרא, כן, ירבו. יש יותר מדי סטודנטים כדי להיכנס באחת, אז שלחתי גם שם, אז אפשר לחפש במסמכים, אבל בכל מקרה זה במודל, כן, הכל גם במודל, וגם הוואטסאפ, וגם זה, כן, כשנסיים וזה יהיה מוכן,
אני אשים את זה גם במודל וגם אשלח לכם בוואטסאפ. טוב, אז תרגו להשלמה 2, מינפי 2, אתם אמורים לראות את המסך. אם יש בעיה טכנית, אז תאמרו וננסה לפתור. בואו נדבר שנייה על פונקציה סתומה, זה מה שהמלך ביקש. נעשה איזה 2-3 תרגילים, כולל אחד במבחן, ואז בזמן שישאר, כלל השרשרת, הסבבה, כלל השרשרת, או בא לך קיצון או משהו אחר, נראה מה נספיק לעשות ולדחוף. אז פונקציה סתומה. הרעיון הוא כזה, בסדר, יש לנו משוואה, לא יודע, fx של, של y וz שווה 0, וקשה, דרך אגב, גם יש כאלה דברים באינפי 1, לא זוכרים באינפי 1 בסרטונים שלי, אני מזכיר את הנושא הזה, כי באמת זה נושא שפחות נשארים עליו במבחן, אבל זה משהו שקיים גם, שיש רק שני משתנים, y ו-x, ולא x, y ו-z. יש לנו משוואה שקשה עד כדי בלתי אפשרי לחלץ ממנה את z. זה סתם של דוגמה, בואו נסתכל, אני כבר אסכל משהו מהמבחן, 3yz בריבוע מינוס x בריבוע y מינוס 4xz מינוס 7 שווה 0. עכשיו זה לא בשמיים, כן? אני מסתכל שנייה נטו על z, אני יכול להגיד וואלה, זו משוואה ריבועית ביחס ל-Z. יש לי פה Z בריבוע, יש לי פה Z, יש לי מספרים קבועים, שוב, ביחס ל-Z. אני יכול לעשות פה על Z נוסחה של משוואה ריבועית ואיכשהו למצוא את Z. אבל מי יעשה על זה משוואה ריבועית? מה גם X, גם Y, שורשים, בלגן, פלוס, מינוס. לכן אני לא אומר רק בלתי אפשרי, אלא גם מקשה לחלץ את Z. אז אנחנו לא רוצים לחלץ את Z מהמשוואה, כי זה קשה לנו, לא נעים. אבל אנחנו כן רוצים לגזור אותו. עכשיו אנחנו כן רוצים לגזור את Z. אז השאלה היא כזאת, איך אפשר לגזור את Z מבלי לחלץ אותו מהמשוואה, או אותה, כן, זה מקווה, לא יודע, מהמשוואה ולדעת למה הוא שווה מפורשות. הנה, אם אני לא יודע מה Z, איך אני יכול לגזור אותו? אז התהליך שנתאר עכשיו, שנאפשר לעשות זאת, נקרא גזירה סתומה. זה סתומה implicit באנגלית, ההפך מ-explicit, מפורשת. זה סתום ומפורש, לא יודע, יום גזירה, אפשר לקרוא לזה מסתורית, לא יודע, מוכבט. לגזור פונקציה מבלי לדעת מה הפונקציה. ולכן לפונקציה אנחנו קוראים גם פונקציה סתומה. עכשיו, אפשר לדבר על מהם התנאים, וזה גם נראה לי מה שכן הזכרתי בתרגולים, בתרגולים של השנה שעברה, שכן דיברתי שם על מהם התנאים שבכלל מאפשרים לנו לבצע גזירה סתומה. בסדר, אז יש תנאים מסוימים שמאפשרים לבצע גזירה סתומה. שוב, עוד לא אמרתי בכלל מה זה גזירה סתומה, אני רק נותן את ההקדמה. יש תנאים מסוימים שמאפשרים לבצע גזירה סתומה, שתחלתי להגיד בסרטונים שנה שעברה, אני חושב שכן עברתי על התנאים האלה, וכן לפני שפתרתי תרגיל, הסברתי בקצרה למה הם מתקיימים בכל תרגיל, אבל אם אני עכשיו מבוגר יותר, כן, משנה שעברה, אני מסתכל על התרגילים, על הפתרונות שלהם, אני לא רואה שתרחו בפתרונות לבדוק שהתנאים מתקיימים, כלומר, הם מניחים שהתנאים האלה מתקיימים אוטומטית, לכן בואו נעשה את זה גם אנחנו. לא נאמר בכלל מהם התנאים, ופשוט נסביר איך גוזרים באופן סתום ונגזור. אנחנו יכולים להניח שהם מתקיימים מבלי לבדוק אותם, ואפילו מבלי לדעת מהם התנאים. אפילו אם חתי זה עובד, אני לא צריך לדעת מה זה. כל עוד זה עובד. כי אני אין לי מושג מה קורה בתוך המחשב שעכשיו אני יושב מולו, כל הרכיבים וזה, כל עוד זה עובד, זה בסדר. אז גם פה עם גזירה סתומה, יש שם דברים שצריכים לזוז ולעבוד, אבל אנחנו מניחים שהם עובדים, ולכן אפשר לנו, מותר לנו, אפשר לנו, מותר לנו להתעלם מהם. אז תכלס מה אנחנו עושים? איך עובדת גזירה סתומה? אז בפועל, איך עובדת גזירה סתומה? אנחנו חושבים
על Z כעל פונקציה של כעל פונקציה של המשתנים X ו-Y וגוזרים בהתאם. אנחנו גוזרים את העסק הזה בהתאם. למשל, בואו נעשה כבר תרגיל מהדף, נעשה אחד כזה, ואז דבר על תרגיל ממבחן שבו כן צריך לדבר על התנאים, תנאים בה, על התנאים, וזה יהיה מעניין, ואולי שנייה נאמר את זה. לעתים נידרש, או לעתים כן נידרש, להסביר למה התנאים מתקיימים, ולכן נסביר אותם מה המשך. נתאר אותם בהמשך. שוב, לעצם פעולת הגזירה, זה לא משנה. ולכן, ככה גם שוב נראה דף תרגילים, דף תרגילים 6. אחד התרגילים שלו והפתרונות שלו, שכבר הפתרונות גם הם גלויים בפניכם במודל, אין שם בדיקה של תנאים, אלא פשוט לוקחים ראש בקיר ופשוט גוזרים את הפונקציה. אז מה זה גוזרים בהתאם? כלומר, זוכרים שהוא Z היא פונקציה של המשתנים, ולכן לפעמים צריכה לצאת נגזרת פנימית כשגוזרים. זוכרים ש-Z היא לא משתנה אלא פונקציה, ומתייחסים אליו או אליה ככזו. אם צריך להוציא החוצה נגזרת פנימית, אם זו מכפלה של פונקציות ולגזור אותה לפי מכפלה, אם זו מנה של פונקציות ולגזור אותה לפי מנה, וכן הלאה וכן הלאה. זה האמת מאוד טכני, אז לכן בואו נעשה תרגיל אחד מהדף, נראה לי זה יספיק. אז יש פה תרגיל 1, 2, 3, לא יודע מה. בואו נעשה 2, מדהימה. אז בואו נעשה את 1, ואז נעשה גם את 3, ואז נדבר על התנאים ומה הם צריכים לעשות. אז מצאו את הנגזרות החלקיות של Z שהיא פונקציה של X ו-Y, כאשר Z היא פונקציה המקיימת את המשוואה הבאה. שימו לב, כבר בתרגיל עצמו אומרים לי, Z היא פונקציה שמקיימת את המשוואה. ואז אני לא צריך לבדוק מה התנאים שבכלל גורמים לה להיות פונקציה, כי אמרו לי מלכתחילה שהיא פונקציה. עוד מעט נעשה תרגיל שבו תסביר למה יש פונקציה כזו, ואז צריך להבין מה התנאים ואיך מראים שהם מתקיימים. אז פונקציה מקיימת המשוואה הבאה, שוב, זו שאלה הראשונה בדף 6, מישהו רוצה להסתכל, y בריבוע z היא בחזקת x פלוס y מינוס סינוס x y z מינוס 12, אני כבר מעביר אגפים ישר, בסדר? שווה 0. אפשר כמובן גם לרשום שווה 12, זה לא משנה כל כך. אז אנחנו לוקחים את המשוואה ופשוט גוזרים אותה. במרכאות, כן? לא פשוט, אבל לומר מה לעשות זה פשוט. לגזור. פשוט נגזור את המשוואה לפי X ולפי Y, אבל כמו שאמרנו, אנחנו צריכים לחשוב על Z כעל פונקציה. אז אם נגזור לפי X, אני אעשה את זה בכוונה בעריכות, כדי שנראה איך אני מתייחס ל-Z כאל פונקציה, אתם מן הסתם פותרים תרגיל, יכולים מעט לקצר. לעומת מה שאני כבר ארשום. אז אם אני גוזר לפי x, אני צריך לגזור את זה לפי x, בואו נרשום את זה ככה אפילו, יש לי פה את הנגזרת של y בריבוע, z היא בחזקת x ועוד y, את זה אני אמור לגזור לפי x, עושה את זה הפוך ככה, לפי x, לא יודע, זה שניהם נראים מכוערים, לסימון של טאג פה זה תמיד היה נקודת תורפה, הוא לא נראה יפה כמו שצריך. אני כנראה לא מוצא את הטאג הנכון, אולי זה מקש אחר, טאג כזה, לא יודע. אבל בסדר, אני צריך לגזור את זה לפי X, פחות לגזור את הסינוס לפי X. ולגזור את 12 לפי X זה 0. בואו נשום שזה שווה 0, כדי שאוכל להתקדם ונגזור עוד ועוד. שוב, 0 כאילו נגזרת של אגף ימין של 12, כשהוא שם אותה בשמאל שם יהיה לי יותר נוח לרשום. עכשיו, אני מתייחס אל Z כאל פונקציה של X.
y הוא משתנה אחר. y הוא קבוע, כלומר אם אני גוזר פה y בריבוע כפול משהו, אז תכלס אני יכול להוציא y בריבוע החוצה. אבל הסיפור הזה, מכיוון שאני חושב על z לא כעל משתנה אחר, אלא כעל פונקציה של x, הוא מכפלה של פונקציות. הפונקציה z כפול הפונקציה היא בחזקת x ועוד y. ואיך אני גוזר מכפלה של פונקציות? אני פותח סוגריים לאט לאט, אני גוזר את z לפי x, שוב, אמרתי נעשה הפוך, קודם כל הטאג ואז ה-x, אני גוזר את z לפי x, כפול הפונקציה e ב-x ועוד y, ועוד z כפול, נעשה עוד שלב, הנגזרת של e ב-x ועוד y, לפי x. זו נגזרת של המכפלה, שוב, גזרתי את זה, בתור מכפלה, מכיוון שאני חושב על z כעל פונקציה של x. באופן דומה, בתוך הסינוס מה קורה? סינוס הופך לקוסינוס, בסדר? זה אנחנו יודעים, x, y, z, אבל אני צריך להכפיל אותו בנגזרת הפנימית, x, y, z, לגזור את זה לפי x. ועכשיו גם הנגזרת הפנימית הזאת, יש בה מכפלה. y זה מספר קבוע בחינת x, אני יכול לשלוף אותו החוצה. אבל x וz, מכפלה של שתי פונקציות של x, x זה x וz גם פונקציה של x. אז שוב אני צריך לגזור לפי מכפלה. אז אם כמובן טעיתי פה משהו, אז תתקנו אותי, הביטוי הזה אני כבר יכול יחסית לפשט אותו. הנגזרת של e בחזקת x ועוד y, זה e בחזקת x ועוד y, כי אנחנו גוזרים e, לא קורה לו כלום. ולכן בביטוי הזה סיימנו לגזור. פה, אמרתי בואו נעשה עוד שלב, אני בכוונה עושה את זה לאט. אתם פותרים, אפשר באמת לקצר תהליכים. y אני מוציא אותו החוצה מכאן. למה y הוא משטר מספר קבוע ביחס ל-x, אני בכלל לא צריך לגזור אותו. x, y, z, נשארתי עם x, z, ואת זה אני צריך לגזור לפי x, ושוב פעם, x, z, זו נגזרת של מכפלה, כי גם x וגם z הם פונקציות של x, ואיך אני גוזר מכפלה? נו, זה אנחנו יודעים, נגזרת של z כפול z, ועוד נגזרת של z כפול z, לבריאות, אז בואו שנייה נרשום את זה, 1 זה הנגזרת של x כפול z tag x, שזה נגזרת של z, ועוד, למה כפול מה? לא, 1 זה נגזרת של x כפול z, גוזרת x כפול z, ועוד x כפול הנגזרת של z, אז x כפול zx. שוב, אפשר להוסיף tag, אני לא, זה קצת מכוער הטאג פה. יש שאלות על איך גזרתי את המשוואה? אולי תשמע לחזור על הגזירה בבקשה? שוב, אני גוזר, יש לי כמובן את כל כללי הגזירה שאני מכיר, איך גוזרים סינוס, קוסינוס וכן הלאה, אבל אני חושב על z כעל פונקציה של x. אז אם אני מסתכל למשל על המחובר הזה, y בריבוע זה מספר קבוע, הוא יכול לצאת החוצה. בנגזרת הוא לא מעניין. אבל מה שנשאר, z כפול e בחזקת x ועוד y, זו נגזרת של מכפלה. מכיוון שאני חושב על z כעל פונקציה של x, יש לי מכפלה של שתי פונקציות של x, הפונקציה z, והפונקציה e בחזקת x ועוד y. איך אני גוזר מכפלה? נגזרת של אחת כפול השנייה, נגזרת של z כפול e ב-x, ועוד נגזרת של השנייה כפול הראשונה, ועוד z כפול הנגזרת של הפונקציה השנייה, כפול הנגזרת של e ב-x ועוד y. אם זו מכפלה של פונקציות, אני מתייחס אליה ככזו. בכל מצב ובכל עניין, אני חושב על z כעל פונקציה של x. אותו כנל בתוך הסינוס. איך גוזרים סינוס? לא, קוסינוס, כפול הנגזרת הפנימית. נגזרת של מה שבפנים. ומה שבפנים, כל הכבוד ל-y, אני יכול לשלוף אותו החוצה, כי הוא מספר קבוע. ו-x כפול z, זה שוב פעם נגזרת של המכפלה. גם x זה פונקציה של x, x מסתם, וגם z אני חושב עליה כעל פונקציה של x. ולכן x כפול z אני גוזר כמכפלה. נגזרת של x, שזה 1, כפול z,
ועוד x כפול נגזרת של z. אני חושב בכל דבר ובכל העניין על הפונקציה, על z כעל פונקציה. מתייחס אליה בהתאם. צריך נגזרת פנימית, אני מוציא. מכפלה, לגזור לפי מכפלה, אני גוזר. אם זאת, היה לי פה מנה, הייתי גוזר כמו כלל של מנה. אם היה לי פה, לא יודע, הרכבה, שרשרת, גוזר כמו שרשרת. וכן הלאה וכן הלאה. אני מתייחס אל z כאל פונקציה. אם במקום z הייתי רושם fx, זה נראה יותר הגיוני. אבל z רשום לי כ-z. לכן אני צריך לחשוב על זה בראש, ולהתייחס אליו כאל פונקציה. שימו לב שזה לא כל כך, לפחות לא במבט ראשון, עושה מה שרציתי. גזרת את המשוואה, בזיית הפכה, חשבת על z כעל פונקציה, כל הכבוד, פרס, רצית את הנגזרת, רצית את הנגזרות של z, נכון? כאילו, עם כל הכבוד למה שרשום כאן, איפה זה ואיפה הנגזרות של z? אז הרעיון הוא, שאחרי שאני גוזר את המשוואה, אני יכול מתוכה לחלץ את הנגזרת. כן, מתוך המשוואה, אחרי שנגזרים לגזור, אחרי שנסיים לגזור, נקבל משוואה על הנגזרת, שממנה נוכל לחלץ את הנגזרת. ואז ככה אנחנו מוצאים את הנגזרת באופן סתום. התהליך בעצם מתחלק לשניים. גוזרים את כל המשוואה, באבחת חרב, שוב, חושבים על z כעל פונקציה של x ושל y. בשלב השני, אחרי שסיימנו לגזור, אנחנו מתוך המשוואה מחלצים את ה-z tag. עכשיו זה לא מסובך, אבל זה סתם מעצבן, אז בואו נרשום מה קורה פה. אז אם כן, קיבלנו אחרי שגזרנו מצד אחד 0, זה מה שקרה ל-12 המסכן שגזרנו אותו. מצד שני, קיבלנו את כל z. בואו נפתח פה סוגריים, שוב, המטרה היא לחלץ את z tag. יש כאן y בריבוע, z tag x כפול e בחזקת x פלוס y, ועוד y בריבוע z e בחזקת x פלוס y, מינוס, z כפול 1 זה z, נכון? אז כשאני מכפיל את זה ב-y קוסינוס, יש לי z y קוסינוס x y z, מינוס y כפול x כפול z tag x קוסינוס של ה-x y z. עכשיו, שוב, אנחנו רוצים לחלץ את z tag, אנחנו רוצים לחלץ את z tag x, ולכן נסדר את המשוואה שלנו באופן הבא, שאני אעשה פה עוד רווח אומר שלי. אז איך אני מסדר את המשוואה? בואו ניקח את שני הגורמים שאין בהם z, שזה שני אלה, אין בהם z tag, סליחה, ונשים אותם באגף אחד, כלומר נעביר אותם לאגף השני, ונעביר אותם לאגף השני, אז זה שם על כל אחד מהם סימן הפוך, זה נהיה מינוס, זה נהיה פלוס. פה אני לוקח את שני המחוברים שיש להם z tag, ומוציא מהם גורם משותף את z tag. לא עשיתי קודם כל אמרנו tag, ואז את z. אז אני מוציא משני המחוברים האלה שיש להם z tag את ה-z tag, ונשאר עם y בריבוע e בחזקת x ועוד y, מינוס yx קוסינוס xyz, אני אחלק בכל זה, ואני אקבל את z tag x. ולכן, אנחנו בעצם נקבל את הסיפור הבא, ואני יורד, z tag x שווה לזה, מה שזה לא יהיה, חלקי זה. ככה אני בעצם שולף מתוך המשוואה את הנגזרת בשני שלבים. שוב, גוזר את המשוואה, מחלץ את הנגזרת. אף אחד לא הבטיח שזה יהיה ביטוי יפה לעין, כן? אבל זה בהחלט אפשרי.
ועוד מעט נסביר מה בכלל התנאים המקדימים כדי שזה יהיה אפשרי. זה סיפור אחר. יש שאלה על איך מצאנו את Z tag X? אז שוב, זה לא נעים, אבל זה באמת מאוד טכני. רק לגזור, להיזהר, לגזור לפי הכללים, תוך כדי שזוכרים ש-Z היא פונקציה של X ו-Y, ואז בתוך המשוואה שמקבלים, לחלץ את הנגזרת. מכיוון שזה מאוד דומה, אף על פי שאמרתי פה, בואו נמצא את שתי הנגזרות, בואו אולי נעשה תרגיל קצת מעט שונה, שבו אנחנו גם מוצאים את הנגזרות השניות. בסדר? אז אני רושם ככה באופן דומה, מוצאים את זה תגווי, אני רוצה גם שנספיק מה שאמרתי עם השרשרת וזה, זה נראה לי חבל לבזבז את הזמן שלהתחיל לגזור פה לאט לאט לפי Y, ואז גם לחלץ. אם יהיה זמן בסוף, נחזור אולי ונעשה את זה. אז אני רוצה לעשות תרגיל נוסף, גם שעדיין נלקח מהדף, כלומר עדיין לא דורש מאיתנו להבין מה התנאים, אלא נטו לגזור באופן הטכני. מצאו את הנגזרות השניות, כלומר xx, xy וyy, של הפונקציה z. ששווה ל-xy, או של פונקציה, כי אני לא יודע מי זאת הפונקציה, של פונקציה z שהיא פונקציה של x ו-y, שמקיימת את המשוואה הבאה. אז משוואה יותר לגיטימית, פשוטה, ממה שהיה לנו בסעיף הקודם, z בשלישית, פלוס 3yz, שנייה אני ארד וכולם יכולו לראות, פלוס x שווה 0, פלוס x. אז גם פה אפשר לדבר, רגע, אם אפשר לחלץ ממש את Z, כן או לא, אז התשובה היא שכן, יש פה משוואה ממעלה שלישית של Z, Z בשלישית ועוד 3YZ ועוד X, כש-Y ו-X מבחינת Z הם מספרים קבועים, ואפשר לפתור משוואות מעלה שלישית, יש נוסחאות לזה, אנחנו לא צריכים א' לדעת אותם, ב' לעשות את זה בתרגיל הזה, המטרה היא לגזור באופן סתום, כמו שאמרנו פה, לגזור את המשוואה ואז לחלץ. שימו לב אבל שאנחנו יודעים לגזור את המשוואה פעם אחת, ואז למצוא את Z tag X. אז מה שנעשה, נגזור את המשוואה, כאילו, נמצא את הנגזרות השניות בגזירה סתומה מן הסתם, הרי זה לגזור משוואה, את הראשונות, סליחה, מה שתקמתי להגיד, לגזור את הראשונות בגזירה סתומה, ונגזור אותן שוב פעם, כדי לקבל את הנגזרות השניות שלנו. אז בואו נגזור את המשוואה שלנו לפי x. שוב, אנחנו חושבים על z כעל פונקציה של x. אז איך גוזרים? טוב, 0 שווה, בסדר? בואו נרשום את זה מצד ימין שלי, כיוון להתקדם אליו ולפשט. איך אני גוזר פונקציה בחזקת 3? אז ה-3 קופץ החוצה. והחזקה, המעריך, יורד ב-1 ונהיה 2, אבל אנחנו צריכים לכפול אותו בנגזרת הפנימית, נכון? שוב, קחו לעצמכם בראש פונקציה. סינוס x, כל זה בשלישית. איך אני אגזור את זה? אז 3 קופץ החוצה, סינוס בריבוע, אבל צריך לכפול בנגזרת, צריך לכפול בקוסינוס. נגזרת פנימית, אני חושב על z כעל פונקציה, ולכן אני מכפיל ב-z tag, שוב, נגזרת של z זה z tag, והנגזרת של x זה 1. אז אם אני מעביר אגפים, אם אני מעביר אגפים, אני יכול לקבל שמינוס 1 שווה ל, בוא נוציא z tag x גורם משותף, יש לנו מינוס 1 כפול, 3z בריבוע ועוד 3y, אם אני טועה תתקנו אותי, אני אחלק ב-3z בריבוע ועוד 3y ואקבל את הנגזרת. z tag x זה מינוס, בוא נשים פה מינוס כבר מחוץ לשבר, 1 חלקי 3z בריבוע ועוד 3y. שאלות על איך גזרנו? בואו
באופן דומה, בואו נגזור לפי y. באופן דומה, נגזור את המשוואה לפי y. עכשיו זה יהיה מעט אחרת. שוב, 0 שווה. z בשלישית, עוד פעם, 3z בריבוע כפול הנגזרת הפנימית, הפעם זה לפי y. אבל yz, עכשיו אם אני גוזר לפי y, בניגוד לגזור לפי x, שמבחינתו, במשקפיים של x, y הוא קבוע, y עכשיו לא קבוע. עכשיו כשאני גוזר לפי y, y כפול z, זו מכפלה של שתי פונקציות. ולכן אני צריך לגזור אותה לפי מכפלה. הנגזרת של y שזה 1 כפול הפונקציה z, ועוד y כפול הנגזרת של z, שזה z tag y. נגזרת של מכפלה. הנגזרת של x זה 0. אז אפשר, אם רוצים בחיית לסדר, לצמצם ב-3, נכון? ולקבל ש-0 שווה z בריבוע כפול z tag y, ועוד z ועוד y z tag y. לכן אם אני מעביר אגפים, אני מקבל שמינוס z, מעביר אותו אגף, שווה ל... בשני המחוברים האלה אני מוציא z tag y גורם משותף, יש לנו z tag y כפול z בריבוע ועוד y, ומכאן אני יכול לחלץ את z tag y ולקבל מינוס z חלקי z בריבוע ועוד y. שאלות על איך גזרתי פה? עכשיו אנחנו יכולים לחשב את הנגזרות השניות, אז באמצעות הנגזרות הראשונות נוכל לחשב את הנגזרות השניות. למשל, בסדר? אני עושה אחת כי זה באמת סתם טכני לגזור דברים, אני גם עושה בשעמם, אבל אני רוצה שנבין את העיקרון. נניח שאני רוצה לחשב את הנגזרת השנייה, xy. אז מה זה בעצם לעשות? או לגזור את y לפי x, או לגזור את x לפי y, מה שבא לכם. נניח שאנחנו בוחרים לגזור את הנגזרת לפי x, שוב פעם לפי y. וזה אומר לקחת את הפונקציה שגילינו ששווה לנגזרת לפי x, ולגזור אותה לפי y. בואו נשום את זה. נגזור את זה לפי y. כן, זה סימון קצת עקום, אבל זה מה שאני רוצה. אז איך אני גוזר את זה לפי y? אז אני, קודם כל אפשר לחשוב את זה כעל המכנה, אם ממש רוצים. אני אישית פחות אוהב לחשוב על 1 חלקי כעל המכנה. מה אני עושה? עוד מינפי 1. קודם כל, את השליש אפשר להוציא החוצה. מינוס שליש, אם בא לכם, כן, זה סתם מספר קבוע. אני חושב על זה כעל... לא 1 חלקי, אלא כעל בחזקת מינוס 1. ואז את זה אני גוזר. ולגזור חזקה, אני יודע, המינוס 1 קופץ החוצה, נכון, יש לנו פה מינוס שליש כפול מינוס 1, והחזקה יורדת ב-1, זה z בריבוע ועוד y בחזקת מינוס 2, ואסור לשכוח, אנחנו צריכים להכפיל בנגזרת הפנימית, בנגזרת של z בריבוע ועוד y. עכשיו, כשאני גוזר את ה-z בריבוע ועוד y, אני צריך לזכור שמדובר ב-z שהיא פונקציה של y. אז קודם כל, את הדברים האלה אני יכול לסדר. מינוס מינוס נהיה פלוס, את השלוש להוריד למטה, לפי חוקי חזקות גם את זה להוריד למכנה. אז קודם כל, מבחינת לסדר את מה שכבר גזרתי, יש פה 1, 3 ו-z בריבוע ועוד y בריבוע. מבחינת לגזור את מה שעוד לא גזרנו, אז נגזרת של z בריבוע זה 2 כפול z, כפול, כמו שכבר הבנו, הנגזרת הפנימית, נגזרת של y זה 1. לכן מה שבעצם יש לי פה זה, אם אני
יורד אפילו שורה כדי לרשום את זה. כלומר, למה שווה הנגזרת XY לדבר הזה. בואו נסדר קצת את הדבר הזה. שני Z, Z תג Y, ועוד אחת, חלקי 3, Z בריבוע, ועוד Y בריבוע. טוב, זה היה שוב פעם לגזור, לא נעים, אבל אנחנו מכירים את הכללים האלה. אבל זה לא הסוף. את Z תג אני יודע לבטא באמצעות המשתנים המקוריים, באמצעות Z Y, בלי נגזרות. אז לכן נציב כאן את Z tag Y שכבר מצאנו, שמצאנו, ונקבל ממש מפורשות את הנגזרת לפי XY של הביטוי הזה, שני Z כפול, במקום Z tag אני רושם את כל העסק הזה, ועוד אחד, כל זה חלקי המכנה. ואז כאילו זה בעצם התשובה שמצפים ממני לתת. אל תיתן לי משהו עם נגזרות, תיתן לי משהו עם המשתנים המקוריים, x, y וz. לכן, אם אני גוזר פעמיים את הנגזרת הראשונה, שוב, מכיוון שזו נגזירה סתומה ונגזרות פנימיות קופצות לי החוצה, אני אקבל כנגזרת ראשונה בתוך הנגזרת השנייה, אבל מכיוון ש... נגזרת ראשונה כבר חישבתי, אני יכול להציב את מה שחישבתי, ולקבל באמת את הנגזרת השנייה, בלי נגזרות אחרות. בכלל, זה מה שמצופה מאיתנו. לעשות, כמובן שאחרי שרשמתי את זה, אפשר לשחק משחקים של לסדר קצת, ואולי זה יצא משהו נחמד, אולי לא, אני לא יודע, כי אני טיפה מסדרים פה ומזיזים, אבל לעשות פה מכנה משותף או משהו, זה כבר דברים שאנחנו יודעים לעשות, והם לא חשובים לעצם השאלה של בוא נגזור, כי לגזור כבר גזרנו, כולל להציב מקום הנגזרת הראשונה את מה שהיא שווה לה, אז אני חושב שאפשר, מבחינת מה שאנחנו רוצים לעשות היום, לעצור כאן. באופן דומה, אפשר לחשב את Z-tag פעמיים X ואת Z-tag פעמיים Y, לקחת את X, לגזור לפי X, לקחת את Y, לגזור שוב לפי Y, והנגזרות הראשונות שמקבלים, להציב במקומן את מה שמצאנו שהן שוות לו כבר. אז מה שאני רק רוצה לעשות גם כדוגמה אחת טכנית מתוך התרגיל הזה, לא עושה את האחרות כי סתם, זה חוזר על עצמו וזה ארוך וזה לא כיף, זה להראות שאם גם אנחנו גוזרים באופן סתום, אפשר למצוא יותר מנגזרת אחת. אפשר גם את השניות, ועכשיו אם אני אומר לכם, תמצאו את הנגזרת השלישית, Z שלושה תגים, X, Y, Y. תגזרו את זה שוב פעם לפי Y. אז תגזרו את זה שוב פעם לפי Y, מאוד לא נעים, אבל טכנית זה אפשרי. תקבלו פה Z tag Y, במקום זה תגוואי, שוב תציבו את משהו שווה לו. ואז את זה תגזרו שוב פעם לפי X. אז תגזרו לפי X, תגזרו, תקבלו משהו לא נעים, אבל בתוך המשהו הזה, אחרי שתסיימו לגזור, יהיה רק Z tag X, תציבו במקומות מה שמצאנו ששווה ל-Z tag X, וקיבלתם גם את הנגזרת הרביעית, וככה גם חמישית ושישית, ואפשר, ברמה הטכנית, להתקדם לנצח. ברמה הפרקטית זה לוקח המון זמן וגם לא שואלים את זה. אבל בגיל הזה ממחיש לנו שבפונקציה סתומה אפשר לחשב גם כמה נגזרות קדימה, ולא רק נגזרת אחת. יש שאלות על התרגיל הזה, חברים? אלא שתי שאלות. אחד, איך אני יודעת איזה נגזרת שנייה הם מבקשים? כי יש גם XY, YY, XX. שוב, אמרתי, בתרגיל הזה ביקשו את כולם. אין לי כוח לעשות את כולם. כן, לא, בסדר, סבבה. ומתי הנגזרת של XY שווה לנגזרת של X? יש תנאים מסוימים, בעיקרון הן צריכות להיות רציפות. אנחנו יכולים להניח בכל התרגילים שבהם אנחנו נדרשים לנגזרות שניות, בין אם זה בתרגיל הזה, בין אם זה בקיצון. אנחנו מציאת קיצון יש נגזרות שניות הרבה. להניח שזה קורה אוטומטית, אנחנו לא צריכים לדאוג מזה. תודה. יש שאלות נוספות, חברים? אז עכשיו בואו נעשה גם שאלה עם מבחן, שאלה עם מבחן אבל גם דורשת לדבר על התנאים, כן? אז מה הם התנאים? הדרושים למה שעשינו. לא רק לתרגיל הזה, אלא גם לתרגילים הקודמים. כן, אז ראשית, מבחינת מינוח, אם באמת, במשוואה, שוב, באופן כללי, F של X, Y, Z, שווה 0,
ה-Z הוא פונקציה של X ו-Y, ואז כמובן אפשר לגזור גזירה סתומה וכל מה שעשינו, אנחנו אומרים שהמשוואה מגדירה את Z כפונקציה סתומה של X ו-Y. בסדר, זה המינוח, ככה אומרים את זה. במקום להגיד Z הוא פונקציה במשוואה, אנחנו אומרים המשוואה מגדירה את Z כפונקציה סתומה. זה המינוח המתמטי הרשמי. אז מהם התנאים שדורשים לכך? אז כדי שזה יקרה, צריכים להתקיים שלושה תנאים. אנחנו מסתכלים, אנחנו לא רוצים שהמשוואה תתקיים תמיד, כן, לא כל משוואה עובדת תמיד, כי סתם אני אומר, המשוואה הזאת, תציבו x, y וz שווים 1, זה לא יעבוד, קבלו 3 שווה 0. אנחנו מסתכלים מלכתחילה בנקודות שבהן המשוואה מתקיימת. כן, אז אנחנו מסתכלים, אנחנו מלכתחילה מסתכלים באיזושהי נקודה, בואו נקרא לה M, בסדר? שהשיעורים שלה, x0, y0, z0, והתנאים שצריכים להתקיים כדי שהמשוואה תגדיר את z כפונקציה סתומה של x ו-y, הם התנאים הבאים. קודם כל, המשוואה צריכה להתקיים בנקודה, כלומר, כשמציבים את הנקודה במשוואה, באמת מקבלים 0. כמו שאומרים את זה בסוגריים בעברית, המשוואה מתקיימת בנקודה. דבר שני שצריך להתקיים, הפונקציה f שלנו, כל הנגזרות של f, חלקיות לפי x, לפי y, לפי z, צריכות להיות רציפות. אצלנו זה קורה אוטומטית. כל הפונקציות שאנחנו מתעסקים איתן, גזירות, רציפות, כמה פעמים שרק נרצה. אין בעיות כאלה. ודבר השלישי, הנגזרת לפי המשתנה שהוא פונקציה לפי z צריכה להיות שונה מ-0. אם גוזרים לפי z את המשוואה שלנו, רגע לא z גדול, אלא z קטן, ומציבים את הנקודה, אז זה צריך להיות שונה מ-0. אם שוב כל התנאים האלה מתקיימים, אנחנו אומרים שהמשוואה מגדירה את z כפונקציה סתומה של x ו-y, בואו נשום את זה שוב, אם התנאים הללו מתקיימים, אנו אומרים שהמשוואה f של x y z, או f גדול אני רוצה, של x y z, מגדירה, ככה חושב את זה, את z כפונקציה של x ו-y, אבל שוב, בסביבת הנקודה m. מסתכלים על נקודה שמקיימת המשוואה, כי המשוואה לא מתקיימת, אז זה לא מעניין אותי כל כך. אני מסתכל בסביבת הנקודה m. במצב כזה, זה כבר כאילו בונוס, אפשר למצוא את הנגזרת באמצעות f, ולא צריך לגזור כמו שעשינו. זה במצב כזה, אפשר למצוא את הנגזרות באמצעות f באופן הבא. אם אתם רוצים את הנגזרת של z לפי x, אז זה מינוס הנגזרת של f לפי x, חלקי הנגזרת של f לפי z. עכשיו זה חשוב למה הנגזרת של f לפי z תהיה שונה מ-0, כדי שנוכל לחלק בה. ובאופן דומה, אם אני רוצה את הנגזרת לפי y, אז אני לוקח מינוס הנגזרת של המשוואה לפי y, חלקי הנגזרת של המשוואה לפי z. יכולנו לשמש בזה גם בתרגילים הקודמים, אבל לא היה צורך. אנחנו בעצם במה שנקרא, מה שאנחנו נקרא, נקרא משפט הפונקציה הסתומה. אנחנו בודקים האם התנאים מתקיימים, אם כן, אז קודם כל מבחינת מינוח, שוב, איך קוראים לדברים, מה השם שלהם. אנחנו אומרים שהמשוואה מגדירה את z כפונקציה סתומה של x ו-y,
חוץ מזה, אם אני צריך למצוא נגזרות, אני לא חייב לגזור ולחלץ ולבודד, אני חושב לגזור את ה-F'ים ולחלק כמו שרשמנו פה. אני רוצה שנעשה שאלה ממבחן. שוב, זה מבחן מתשעין וו, כן, כאילו 2016, לפני 5 שנים. אז אולי הדברים היה תשתנו, אבל המתמטיקה אותה מתמטיקה. לא, איפה הסתכלתי? אפשר לשאול על ג'? למה אנחנו צריכים שהנגזרת של פי Z תהיה שלה מ-0 בנקודה? כי אני רוצה לחלק בה. סבבה. זה גם חשוב אולי לומר, זה שזה מה שנקרא תנאי מספיק. כן, כלומר, אם התנאים עובדים, אז זה נכון. אז אפשר לעשות את זה. אבל אם התנאים לא עובדים, זה לא אומר שזה לא נכון. אנחנו כמובן לא נתקל בזה בשאלות כאלה, לא באים לריב איתנו. אבל מתמטית אפשר למצוא מקרים שבהם Z זה פונקציה של X ו-Y, וחלק מהתנאים לא עובדים. לא יודע, הנגזרת כן מתאפסת, או הנגזרות לא רציפות, לא יודע. אפשר למצוא, כן, זה לא, אפילו לא מסובך לרשום משוואות כאלה. אבל בחיית התרגילים שבהם נתקל ואיך נשמע במשפט, אז המשפט אומר, והתרגילים שבאים אחריו, תבדקו את התנאים, מתקיימים כן או לא, ואז אם צריך לגזור, תגזרו. אז תראו של הדוגמה את התרגיל הבא, הוא נלקח, אמרתי, מתשע"ו, כלומר 2016, סמסטר ב', מועד ב', אם אני לא טועה. אני טועה אולי, שנייה מסתכל. לא, אני לא טועה, זה מועד ב'. האמת שהמבחן הזה היה גם סעיף על נגזרת מכוונת, בשאלה השנייה, וגם על נגזרת סתומה, בשאלה הרביעית, סבבה, לא מתלוננים. אז זה המשוואה מלמעלה, בסדר? זה שווה כמובן 12 נקודות. או 13, אולי אני... לא, זה שווה 12. החלק עם האינטגרלים, מה שבעצם רובו ירד לכם, כי שינו את הסילבוס, הנדסה נשארו איתו מסכנים, הוא יותר... תמיד היה 13 נקודות על האינטגרלים, ו-12 על נגזרות. אז רוב הסעיפים שצלנו לעשות גם שבוע שעבר, גם השבוע, סעיפים של 12. אז הוכיחו, כי המשוואה, זאת שרשמנו למעלה, מגדירה את Z, כן, מגדירה פונקציה סתומה, Z של X ו-Y, וסביבת הנקודה M, שהנקודה M בשאלה הזאת, היא 2-1 מינוס 1, ורשמו את משוואת המישור המשיק למשטח בנקודה הזאת. כן, למשטח בנקודה M. המשטח, סליחה, Z שווה הפונקציה הזאת, אז בואו נקרא לה F אולי, כן, שזה עוד אחרת. Z היא פונקציה של X ו-Y. משוואת המישור המשיק למשטח fxy בנקודה m. אז קודם כל, כדי להראות שמדובר על פונקציה סתומה, אנחנו צריכים להראות שהתנאים שרשמנו למעלה מתקיימים. להציב את הנקודה, שהנגזרת לא מתאפסת וכו'. אז ראשית, נראה שהתנאים הדרושים ממשפט הפונקציה הסתומה, פשוט נאמר שהם מתקיימים. כן? אז בנקודה מה קורה? בואו נסמן את המשוואה שלנו ב-F גדול, שיהיה לנו F גדול שנוכל לעבוד איתה. אז F גדול של X, Y, Z, זה כל הדבר הזה, וכמו שאמרנו, זה אמור להיות שווה ל-0. מה קורה בנקודה? האם כשאני מציב אותה זה מתאפס? שוב, זה חייב לקרות, אחרת זה לא היה עובד, אבל חובתנו לרשום שזה קורה, כמו למשל באינדוקציה, בודקים את השלב הראשון. בשלב הראשון באינדוקציה זה תמיד נכון. אף אחד לא חושב שנציב את השלב הראשון וזה לא יהיה נכון. אבל צריך להציב, צריך להראות שזה עובד. אז גם פה,
2, 1 ומינוס 1, אז אני מציב 3 כפול 1 כפול מינוס 1 בריבוע, מינוס x בריבוע, שזה 1 בריבוע, לא, שזה 2 בריבוע, סליחה, כפול 1, מינוס 4xz, מינוס 4 כפול 1 כפול מינוס 1, מינוס 7, זה אמור להיות, אם, לא, למה כפול 1 כפול 2? אני מפספס פה את ה-x, x זה 2, מינוס 7, זה אמור להיות שווה 0, טוב, 3 פחות 4 ועוד 8 פחות 7, זה באמת שווה 0, שוב, אנחנו יודעים שזה קורה אוטומטית, אבל אנחנו כן מצופים מאיתנו לרשום את זה. אז כל הנגזרות החלקיות של f הן רציפות, עוד אני צריך להוסיף פה אפילו עוד מילה, אבל אם רוצים, אז אפשר להגיד ש-f זה פונקציה מה שנקרא אלמנטרית, פונקציה בית ספר, פולינומים, ואנחנו יודעים שהנגזרות האלה, עם כל שאר הפונקציות האלמנטריות, טריגו, מעריכיות, לוגריתמיות וכן הלאה, כל הנגזרות של הרציפות, ואפשר לגזור אותן כמה פעמים שאנחנו רוצים וכן הלאה. מה שכן, התנאי שצריך לבדוק ולא רואים אותו מיד, זה התנאי שהנגזרת לא מתאפסת, כן? וכשנגזור, וכשנגזור לפי z, מה תהיה שווה הנגזרת? בואו נרד קצת ואז נתבונן. הנגזרת לפי z זה 6yz, מינוס x בריבוע y מתאפס כשגוזרים אותו לפי z, מינוס 4xz הופך למינוס 4x, מינוס 7 לא רלוונטי. אם אני מציב את הנקודה שלנו m, ששוב השיעורים שלה זה 2, 1, מינוס 1, אז יש לי פה 6 כפול 1 כפול מינוס 1, מינוס 4 כפול 2, ו-0 זה לא. פחות חשוב מה זה כן, זה מינוס 14, נכון? אבל מה שחשוב זה מה זה לא, ו-0 זה לא, ולכן התנאים מתקיימים, אז התנאים הדרושים מתקיימים. התנאים הדרושים מתקיימים, ולכן המשוואה באמת מגדירה את z כפונקציה סתומה, פונקציה סתומה של x ו-y, שקראנו לה פה f, שלנו קל לקרוא לה במקום להגיד כל הזמן הפונקציה סתומה, פשוט נקרא לה f, בסביבת הנקודה m. זה קודם כל השלב הראשון. אין חלוקה במבחן עצמו בין נקודות בין המטלות השונות. כן, כמה נקודות זה להסביר כי המשוואה מגדירה, כמה נקודות זה לרשום משוואת המישור, אני לא יודע. צריך פה משיק, כן, לא משק. אני מניח אבל שהמישור המשיק זה יותר נקודות, כן, כי לבדוק שהתנאים מתקיימים זה פשוט להציב. מעבר ללגזור את F לפי Z, שעוד עשינו איזושהי פעולה, זה רק להציב דברים, וגם לגזור, זה לא משהו מסובך במיוחד. אז אני לא יודע בדיוק כמה נקודות מתוך ה-12 הסעיף הזה, החלק הזה של השאלה, סליחה, שווה. הייתי נותן לו 4, נגיד, ל-5. בכל מקרה זה עובד. עכשיו, אנחנו צריכים למצוא מישור משיק, זה משהו אחר לגמרי, כן? זה בכלל לא, לא קשור לענף שלנו. כעת נמצא מישור משיק. אפשר להשתמש בנוסחה הכללית של המשוואה שלנו, כלומר, להעביר את Z אגף, ואז לגזור, כמו שתיארנו, יש גם את הנוסחה, דיברנו את השבוע שעבר, הנוסחה הספציפית יותר, שבאמת מתאימה בדיוק למקרה שבו יש לנו Z כפונקציה של X ו-Y, כל אחד יכול לעשות מה שבא לו. בוא נגיד, השבוע שעבר אמרתי, מצד אחד, אני מעדיף שתמש בנוסחה הכללית, כן, שיש לי משוואה אחת עם F, ולעבוד איתה, כי אני לא צריך איזה לזכור פחות, כמה שזוכרים פחות משוואות, כן ייטב. מצד שני, מה אכפת לנו? אנחנו מקבלים את הדברים בדף נוסחון, ולכן אנחנו לא צריכים להתחיל לזכור יותר מדי דברים. אפשר להשתמש ישירות בנוסחה, סליחה, היותר ספציפית שלנו, הנוסחה שמתאימה לסיטואציה הזאת. אז אולי נזכיר את הנוסחה הזאת.
אז נשתמש בנוסחה שמתאימה למקרה z שווה fxy, היא מופיעה בדף הנוסחות, דף שאתה מופיעה במודל, אפשר לראות אותו, הוא כבר גם מוכן לסילבוס הנוכחי, כזה עוד דף נוסחות שמשכו מסמסטרים קודמים, אלא זה גם כולל את הנושא של טורים וכל מה שצריך בסמסטר שלנו. אז מה הנוסחה שמתאימה למקרה של z שווה fxy? אנחנו יכולים לרשום אותה באופן הבא, זה הנגזרת של f לפי x בנקודה x0 y0 כפול x פחות x0, ועוד הנגזרת של ה-e, לא מחכתי זה, ועוד הנגזרת של ה-f הקטנה לפי y כפול y פחות y0 כפול y פחות y0, סליחה, ב-x0, y0. מה אני עושה? y פחות y0, ועוד לגזור את z, אבל z הוא כאילו אחד פה, אז פשוט פחות z פחות z0 שווה 0, כאשר הנקודה היא x0, y0, z0, כן, m, שאנחנו מסתכלים עליה, אז x0, y0 וz0, במקרה שלנו מדובר על 2, 1, מינוס 1. כן, כלומר, x0, y0, z0 שווה ל-2, 1 ומינוס 1. אז להציב את הנקודה שלנו בנוסחה אני יודע. אני יכול לרשום פה x פחות 2, y פחות 1, z פחות מינוס 1, שזה z ועוד 1. בכיף. מה שעדיין חסר לי זה לחשב את הנגזרות החלקיות בנקודה. ופה בא לעזרתנו משפט הפונקציה הסתומה, את הנגזרות החלקיות של הפונקציה הסתומה נוכל לחשב לפי משפט הפונקציה הסתומה. שימו לב שוב שפה קראנו לפונקציה z, אז סימנתי z. פה קראתי לפונקציה f, אז אני קורא לה f קטן. מה במשפט הפונקציה הסתומה? אתה רוצה לגזור את f קטן? תגזור את f גדול לפי x, ותחלק ב-f גדול לפי z. ואותו כנל בנגזרת לפי y. בואו נעתיק את זה ורק נחליף את ה-x ב-y. אתם רואים, וזה שאלות ששואבים. כלומר, זה לא רק תוכיחו שהתנאים מתקיימים, זה קל מדי, וגם לא רק תגזרו, אלא תשתמשו בנגזרת כדי לעשות משהו. פה למשל אנחנו משתמשים בנגזרות כדי למצוא מישור משיק. היה אפשר להגיד, להשתמש בנגזרות כדי למצוא, לא יודע מה, נגזרת מכוונת. נכון, הגרדיאנט כפול הוקטור של הכיוון, מה שראינו פעם קודמת. תשתמשו בנגזרות כדי למצוא קיצון. נכון? מה שלא הספקנו לעבור פה באלה, ספיבה כאן פחות דיבר על זה. ביקש ממני את הנושאים שעשינו, כן? ואנחנו עושים עכשיו. לגזור ואז למצוא עם זה קיצון. כלומר, אלה, אם כבר שואלים שאלות על פונקציה סתומה, אז אלה שאלות ששואלים. כלומר, תראו שמתקיימת פונקציה סתומה, ולא סתם תגזרו, אלא תשתמשו בנגזרות כדי לעשות משהו. פה שוב, מישור משיק. משהו אחר, הנגזרת מכוונת, קיצון, נגזרת שנייה אולי אם רוצים, כן, לעשות עוד משהו, חוץ מסתם לגזור. זה בהחלט שאלות ש... אם כבר שואלים על פונקציה סתומה, יכולות להופיע. ושוב, שאלה שלקחתי מבחן משנים קודמות, כן, זה לא שאני מנבא פה ואין לי סימוכים. אז בואו נחשב את הנגזרות האלה, f תג x, f תג y, אז זה פשוט לגזור את המשוואה, כן? בואו אולי נזכיר מה המשוואה שלנו פה מול העיניים, כשאנחנו גוזרים, אז האמת עכשיו היא מול העיניים שלי, אבל בואו נעתיק אותה, כל זאת שיהיה לנו, ונוכל להסתכל. אז אם כן, זאת היא F גדול, ולכן, עשיתי פה בטעות מרחאות ולא פסיק, ולכן אנחנו יכולים להתחיל לגזור, אני ברשותכם ארד פה הרבה. ועכשיו
עכשיו אני רואה את המשוואה ורואה מה אני צריך לגזור ואני יכול לעשות את זה. אז הנגזרת של F לפי X אמרתי מינוס, חבל שלא העתקתי את זה, אבל תמיד אפשר להתחרט ולהעתיק. נגזרת של F זה זה, אני יודע למה זה שווה. את ה-F לפי Z, שימו לב, גם ברמה הטכנית יש פה איזשהו יתרון, הרי את המכנה F tag לפי Z כבר חישבתי. הייתי צריך לחשב אותה כדי לבדוק שהיא שונה מאפס, כמו שהמשפט דורש. אז אני יכול באמת ישר להעתיק את ה-F tag Z שכבר חישבתי. פה זה לא קשה כל כך לגזור, אבל גם פה זה חוסך קל וחומר אם נגזרת פה, לא יודע, יש לי E בחזקת וזה, נגזור פנימיות, צריך טיפה לחשוב. אם אני גוזר לפי X את המשוואה הזאת, הסתכנו אותי אם אני טועה, יש לנו מינוס 2X Y מינוס 4Z. עכשיו, למה זה שווה בנקודה שלנו? בנקודה שלנו, שוב, קוראים להם, אנחנו יודעים ש-Z זה מינוס 1, Y זה 1 ו-X 0 זה 2, אז יש פה מינוס, למטה שוב, תכלס כבר גם חישבנו, זאת הנגזרת לפי Z בנקודה, מינוס 6 מינוס 8 זה מינוס 14, למעלה, אם אני גוזר לפי X ומציב את הנקודה, יש לנו מינוס 2 כפול 2 שזה X, כפול 1 שזה Y, מינוס 4 כפול מינוס 1 שזה Z, אם לא פספסתי פה, אם כן אז תקנו אותי, יש פה מינוס 4 ועוד 4 זה יוצא 0. אני מקווה שלא פספסתי כלום. באופן דומה אני יכול לעשות את אותם הדברים לגבי Y, אז בואו נעתיק הכל ורק נחליף את המספרים עם Y. אז הנגזרת לפי Y זה לגזור את F גדול לפי X ולפי Y סליחה, ואת זה לחלק בנגזרת לפי Z, לגזור את F גדול לפי Y, זה 3Z בריבוע, מינוס X בריבוע, אם אני טועה, סתקנו אותי, ופה אני מציב את הנקודה, אז יש לי כבר במונה משהו אחר, יש לי 3 כפול מינוס 1 בריבוע, מינוס x בריבוע זה מינוס 2 בריבוע. יש פה מינוס בחוץ, מינוס במכנה, וגם מינוס במונה, המונה זה מינוס 1, 3 מינוסים זה מינוס, אם לא פספסתי כלום, 1 חלקי 14, ולכן אני יכול להציב את כל העסקים האלה, פה אני גם מחליף את ה-x הקטן ב-y, לא בטט, אלא ב-y, ולכן משוואת המישור המשיק הרלוונטי, כן, למשטח בנקודה וכן הלאה, היא, בואו ניקח את זה, אבל נציב מה שאנחנו יודעים, בואו נראה קצת שנראה את זה. F tag לפי X יצא לי 0 כפול X פחות 2, שזה X 0, ועוד, אתה נכון פחות, 1 חלקי 14 שזה F tag Y, זה זה. כפול y פחות y0, שזה y פחות 1, מינוס z פחות z0, שזה מינוס 1. כן, וזה בסך הכל שווה 0. אפשר אם רוצים, אפשר לסדר ולכפול נגיד במינוס 14. אז אם כופלים במינוס 14, יש לנו פה y פחות 1 ועוד 14z ועוד 14 שווה 0, ונותן לכם את המשוואה המסודרת יפה, y ועוד 14z שווה מינוס 13. ובהנחה כמובן שלא פספסתי שום דבר בגזירה ובהצבה, וזאת הנחה לא מובנת מאליה, כן? אז שוב, הרעיון הוא לגזור, לבדוק שהתנאים של משפט הפונקציה הסתומה מתקיימים, ואז לגזור לפי מה שהמשפט אומר, כלומר להשתמש ב-F הגדול שמגדירה את המשוואה, כדי למצוא את הנגזרות של ה-F הקטן או של ה-Z, איך שלא קוראים לה, שאנחנו יודעים שמוגדרת כפונקציה סתומה,
מה שאני אומר זה שבפועל, באילו תרגילים ניתקל, לא בסתם תגזרו משל, כמו התרגיל הראשון או גם השני שעשינו, אלא תגזרו ותשתמשו בזה בשביל למצוא משהו אחר. אמרנו מישור משיק, נזרת כיוונית, קיצון. הרבה דברים בקורס באינפי דורשים נגזרות, ולכן אפשר לשאול את זה על הרבה דברים. אם יש שאלות על השאלה הזו, חברים, על מה שעשינו? אילן, כאן בנגזרות החלקיות שעשית, אז לא כמו מקודם, אנחנו כאילו התעלמנו מהנגזרת הפנימית, נכון? של F תגזר. כן, כי ברגע שאני גוזר את F גדול, F גדול מבחינתו X, Y, Z, כולם אותו דבר. כולם משתנים שלו. לכן שאני גוזר את F גדול, אני מתייחס אל Z כאל משתנה. מה שהופך את הגזירה לבאמת פשוטה יותר. אז מה זה משנה ממקודם? כאילו למה מקודם גזרנו בצורה כזו ועכשיו רק חלקיות? כי מקודם עוד לא הצגתי את המשפט. מקודם עוד לא אמרנו איך גוזרים לפי המשפט. ומה הם התנאים ש... רגע, אני צריך לעלות עוד כאילו אותו. לא אמרנו מה התנאים ומתי הם מתקיימים ואיך המשפט עובד. מקודם לא רציתי להתחיל לבדוק האם התנאים מתקיימים. ולכן גזרתי את כל המשוואה. בלי לבדוק שהתנאים מתקיימים, ראיתי שזה מסתדר. עכשיו כשאנחנו כבר בכל מקרה דורשים איתנו, תראו שהמשוואה מגדירה את זה כפונקציה סתומה, כמו שרשמו גם בשאלה, אז אני צריך בכל מקרה א' לדעת מהם התנאים, אחרי שאני יודע ב' להראות שהם מתקיימים, ואז אני כבר באמת מראה שהמשפט מתקיים כמו שצריך, אז אני יכול לגזור לפי המסקנה של המשפט, שהופכת את הגזירה באמת לבסך הכל פשוטה יותר. אני קודם לא קיבלנו נקודה, לא? אם אין נקודה אני לא יכול לבדוק בעצם. איך אני יכול לבדוק בלי נקודה? אז זה בדיוק מה שאני אומר. בתרגילים האלה, כל הסיפור של התנאים והזה, ואם המשפט מתקיים או לא מתקיים, מה פחות רלוונטי. לכן עשינו את זה בדרך אחרת. אפשר גם פה כאילו, להגיד בוא, לא אמרו לי מה הנקודה, אז אני גוזר באופן כללי. לא לוקח נקודה ספציפית. גוזר לי עם x, y, z, כמו שרשום במסקנה של משפט הפונקציה הסתומה. מינוס ה-f הגדול, חלקי ה-f הגדול. אבל מכיוון שבאמת לא אמרו מה הנקודה ולא אמרו על התנאים, אז יש פה איזשהו טעם לפגם, מה שנקרא, ברמה המתמטית, אז אפשר לגזור ככה באופן עקיף, מה שנקרא, כמו שעשינו, באופן סתום, וכמובן שאת הנגזרות השניות חייבים למצוא ככה, כן, כאילו, משפט הפונקציה הסתומה לא נותן לי את הנגזרות השניות באמצעות המשוואה. רק את הנגזרת הראשונה, הוא אומר, אתה יכול לגזור את המשוואה באופן הזה והזה, ולמצוא את הנגזרת הראשונה. נגזרת שנייה, בכל מכן אני חייב לגזור את זה ראש בקיר, כמו שעשינו בתרגיל הקודם. יש את השאלות נוספות, חברים. טוב, בואו, יש לנו זמן עכשיו, הזמן שנשארנו עד הסוף. אני רוצה לפותח לי את הצ'אט, כשאני לא בזה, רגע, עכשיו פותח. אם נוכל... לא, יש לי שאלה קטנה. כן. על מה שרשמנו? לא, לא, בלי קשר. אנחנו ניגע בדיפרנציאל, ואני לא יודעת אם זה כלל השרשרת נקרא, אבל יש איזשהו חומר שתמיד אנחנו צריכים להוכיח שמתקיימת משוואה כזאת וכזאת. אני חושב שזה כלל השרשרת. יכול להיות. בזמן שנותר, שאלו בצ'אט אם אפשר לעשות שאלה כלל השרשרת, ואני מתכנן לעשות את השאלה הזאת. מה שספיבק ביקש לעשות, עשינו. כלומר, אפשר לעשות עוד רגילים הזה, אבל נראה לי מספיק. עשינו דיפרנציאביליות, נגזרת כיוונית, מישור משיק ופונקציה סתומה. אלה ארבעת הנושאים שהוא דיבר איתי עליהם. ב-20 פלוס דקות שיש לנו, פחות או יותר. אני אעשה את כלל השרשרת שביקשו פה, ואם יהיה עוד זמן, אפשר לעשות עוד דברים אחרים. אז שנייה אני אלך למודל של הקורס. מה זה מהבוחן של ספיבק? שנייה, זה הבוחן שאני בדקתי, אבל לא בדקתי השאלה הזאת נראה לי. בוחן אמצע. רגע. שאלה 2. אוקיי, אז בשנייה אעשה תרגיל, ואז אחרי התרגיל אני אזכיר מה עושים בכלל השרשרת. תרגיל. הוכיחו שהפונקציה... מה זה? אני לא בשיתוף. כן, כן, אני שני הרשום ואז אני שותף. X בחזקת K, F של... אני רוצה לצאת מהמסך הור. ZX, פסיק, זה Y חלקי X. כאשר F
בעלת נגזרות חלקיות רציפות, מקיימת את המשוואה הנגזרת של U לפי X כפול X, ועוד הנגזרת של U לפי Y כפול Y, ועוד הנגזרת של U לפי Z כפול Z שווה K כפול U. אוקיי, עכשיו נשאר את המסך. זאת השאלה פחות או יותר? זה היה, זו שאלה על כלל השרשרת מהבוחן של סטיבק האחרון. אז מה אומר כלל השרשרת? מה אומר משתנה אחד, כן? כלל השרשרת, איך גוזרים הרכבה של פונקציות? אז במשתנה אחד, אנחנו מכירים את זה, אנחנו מכפילים, ואני רוצה לגזור F6 בתוכו G, כן? מסמן את זה ככה. אז מה אני עושה? גוזר את F, שם בתוכו G, ומכפיל בנגזרת של G. פתח בסוגריים. הנגזרת הפנימית. ככה אנחנו קוראים לנגזרת הזאת של G. הנגזרת של הפונקציה הפנימית. כן, זה יותר אולי לגיטימי לא לקרוא לה ככה. מה עושים כשיש כמה משתנים? אז לא, אפשר לשאול באופן כללי, בוא נרשום אבל לשניים ולשלושה. אז צריך לגזור גם ככה. הבעיה היא שיש כמה אופציות, נכון? הבעיה היא שיש כמה משתנים, ולכן אנחנו צריכים לגזור בהתאם. אז כך, גם כשיש יותר ממשתנה אחד, נגזור את הפונקציה החיצונית, במקרה שלנו זה F, לפי הפונקציה הפנימית, שעכשיו G, היא משחקת תפקיד כפול, יש לה שני מסכות. מצד אחד היא המשתנה של F, אז אני יכול לגזור את F לפי G, חושב על G כעל המשתנה, זה בעצם מה שרשום פה, F tag של G. מצד שני, G בעצמה היא פונקציה של משתנה אחר, X. אז מה אני עושה בכלל השרשרת? אני גוזר את F החיצונית לפי הפונקציה הפנימית, שאני חושב עליה כעל משתנה, ואז היא מחליפה תפקידים, אני חושב עליה כעל פונקציה, ואני גוזר אותה לפי המשתנה שלה, לפי X. אז אני גוזר את הפונקציה החיצונית לפי הפונקציה הפנימית, ונכפיל בנגזרת של הפונקציה הפנימית לפי המשתנה שאנחנו גוזרים לפיו. במשתנה אחד יש רק X, אז גוזרים רק לפי X. בכמה משתנים, אז יש כמה משתנים, אז אני יכול לגזור לפי X, לפי Y, לפי Z. כל מקרה לגופו. במקרה שלנו, U זה מכפלה של שתי פונקציות. X בחזקת K, סבבה, זה לא מפריע לי, אבל F היא הרכבה של שתי פונקציות אחרות. נכון, במקרה שלנו, F היא הרכבה, כן, של שתי פונקציות. אני יכול לרשום, אם אני ארשום את זה ככה, אפשר לרשום ש-U שלנו זה X בחזקת K כפול F, כשבתוך F יש שתי פונקציות. בוא נקרא להם F קטן של X, Y ו-Z, למרות שב-F קטן אין את Y, ו-G של X, Y, Z, למרות שב-G אין את Z, כש-F קטן זה ה-Z חלקי X, וה-G קטן זה ה-Y חלקי X. עכשיו מה יקרה כשאני רוצה לגזור את U? שימו לב, אני צריכים לגזור בעצם את U לפי X, את U לפי Y ואת U לפי Z, ואז את כל מה שמצאנו להציב במשוואה הזאת ולהתפלל שבאמת מקבלים פסוק אמת שהמשוואה באמת נכונה. אז אם נגזור את U לפי X, יש לנו פה בלגן, למה זאת נגזרת של מכפלה, נכון?
נקבל נגזרת של מכפלה. אז בואו קודם כל נגזור את U לפי X, נרשום את המכפלה, ואז נבין איך באמצעות כלל השרשרת אנחנו יכולים לגזור את F גדול. אז U tag X, אני גוזר את X בחזקת K, שזה K, X בחזקת K פחות 1 כפול F, בסדר? F אני לא גוזר, אז אני רושם אותה שנייה ככה, ועוד X בחזקת K כפול F tag לפי X. עכשיו השאלה היא, איך גוזרים את F tag לפי X? כן, זה בעצם מה שדורש את כלל השרשרת, כי F היא הרכבה של פונקציה. כן, אז את F tag אנחנו נחשב לפי כלל השרשרת. שוב, אנחנו סימנו את F שלנו בתור הרכבה של שתי פונקציות. נכון? ככה. מכיוון ש F שלנו היא הרכבה של שתי פונקציות, נקבל ש מה זה לגזור את F לפי X? אמרנו, איך גוזרים כלל השרשרת? גוזרים את הפונקציה החיצונית, שזה F גדול, לפי הפונקציה הפנימית, שזה F קטן, אפשר לשאום F גדול לפי F קטן, ואת זה להכפיל בנגזרת של הפונקציה הפנימית לפי המשתנה. כלומר, את F גדול אני גוזר לפי F קטן, ומכפיל ב-F קטן לפי X, אבל יש לנו פה שתי פונקציות, גם G היא פונקציה של X, ולכן אני צריך להוסיף את הנגזרת של F לפי G, ולהכפיל בנגזרת של G לפי X. זו בעצם F tag לפי כלל השרשרת. עכשיו, את F גדול אני לא מכיר, לא אמרו לי, שמה, F גדול זה ככה וככה. אמרו לי F גדול, זהו. אז את F גדול לפי F ו-F גדול לפי G, אין לי איך לפשט או לסדר או משהו כזה. אבל את F קטן לפי X ואת F קטן, ואת G קטן, סליחה, לפי X, אני כן יודע להגיד למה הם שווים. אני יודע שהם שווים לנגזרת של זה ולנגזרת של זה. עכשיו אני ארשום את זה מפורשות, כן, את F לפי ה-F ואת F לפי ה-G. אנחנו לא יודעים לחשב, מכיוון שאנו, אנחנו לא יודעים מהי F. כשנסיים לגזור, נציב אותם במשוואה. נציב אותם כמו שהם במשוואה, ונקווה שהם יצטמצמו. זה מה שיקרה, כן? לא נקווה, זה יקרה בפועל, אבל צריך לדעת תוך כדי הפתרון. אין לנו דרך לדעת מה זה F tag לפי F, או מה זה F tag לפי G, לפי G, סליחה, מכיוון שאנחנו לא יודעים מה זה F. אין לי פה F גדול שווה סינוס X. את הפונקציות הקטנות, שזה שוב, זה נטו סימן שלי שיהיה לי פשוט יותר לגזור, אני כן יודע לגזור. את, לעומת זאת, את F קטן ו-G קטן, אנחנו יודעים לחשב. אז הנגזרת של F קטן לפי X, לגזור את z חלקי x, זה ייתן לי מינוס z חלקי x בריבוע, וg קטן לפי x ייתן לי מינוס y חלקי x בריבוע, ולכן אני אקבל ש-f גדול tag זה f גדול tag לפי f, שוב, שאני לא יודע לחשב, כפול מינוס z חלקי x בריבוע, ועוד f גדול tag לפי g, ששוב, אני לא יודע לחשב, כפול מינוס y חלקי x בריבוע. כלומר, אפשר לסדר את זה, ולקבל ש-f גדול לפי x, אם אני מוציא החוצה מינוס 1 חלקי x בריבוע,
אני יכול להישאר עם z כפול f גדול לפי f, ועוד y כפול f גדול לפי g, אני מוציא גורם משותף מינוס x בריבוע, ואת זה אני יכול להחזיר חזרה ולהציב בנגזרת לפי x, ונציב ב-u tag x, ונקבל את u tag x, מה שהיא לא תהיה. אז u tag x שווה ל-k, x בחזקת k פחות 1 כפול f, ועוד x בחזקת k כפול הדבר הזה, שזה f tag x, וגם פה אם רוצים אפשר מעט לסדר בשלב הזה, להוציא, הרי יש פה בסך הכל מינוס x בחזקת k פחות 2, כי k ו-2 במכנה, ככה טיפה מסדרים אחד את השני, אז אם ממש רוצים להשקיע, אפשר להוציא גורם משותף x בחזקת k פחות 2, ולהישאר עם פה kxf, ופה עם מינוס z f tag לפי f, מינוס y f tag לפי g. ככה חישבתי בזיעת הפאי לאט ובזהירות, את הנגזרת של f גדול לפי x לפי כלל השרשרת, וזה נתן לי את u tag לפי x. באופן דומה, אני שנייה מסגל שוב על המשוואה שאני צריך להראות שעובדת. אני אחשב את u tag לפי y ואת u tag לפי z, ואציב במשוואה בתקווה שזה יסתדר. שימו לב אבל שיוטג איקס יותר מסובכת מהן, כי יוטג איקס היא מכפלה. יש פה עכשיו איקס כפול ה-F. יוטג וואי ויוטג זד הן לא מכפלה. מבחינתן איקס הוא קבוע. זה יותר קל לגזור אותה. בכל מקרה שוב, זה חשוב. אי אפשר להיפטר פה או להציב משהו במקום ה-F או הנגזרות של ה-F. הן חייבות להישאר. הרעיון הוא לגזור את U ולהשאיר את הנגזרות של U כשהנגזרות של ה-F הגדול רשומות בהן, ובמרכאות לקוות, להתפלל, לצפות, שכשנציב את הנגזרות של U במשוואה שספיבק נתן לנו, באמת הנגזרות של F יצטמצמו, ונוכל להראות שהמשוואה מתקיימת. אז זו הנגזרת של U לפי X, ששוב, היא דורשת את התכלס את הנגזרת של F גדול לפי X, ו-F גדול לפי X, בתור הרכבה, דרשה שימוש בכלל השרשרת, כמו ש... רשמנו פה. יש שאלות על איך חישבנו את הנגזרת הזו? אז בואו נחשב גם את הנגזרות האחרות. אז באופן דומה, נחשב גם את u tag לפי y ו u tag לפי z. אז u tag לפי y, עכשיו זה, שוב זה u, אז x כמו שאמרתי לפני דקה לא רלוונטי ל-y. אני גוזר תכלס רק את ה-f, אז עכשיו זה יותר פשוט. עכשיו זה xk, x בחזקת k, כן? כפול הנגזרת של f לפי y. הנגזרת של f לפי y זה כלל השרשרת, כי y זה המשתנה הפנימי של f. בדרך אני צריך לעבור ב... f קטן וב-g קטן, אז בואו נעתיק את זה. פשוט נחליף את x ב-y. אני גוזר את f גדול לפי f קטן, ואת f קטן לפי y, וכנל את f גדול לפי g ו-g g לפי y. עכשיו את f גדול אני לא יודע לגזור, כן? אני משאיר אותו ככה, אני מפלל שזה יצטמצם אחרי זה. אבל את f קטן אני יודע לגזור. הנגזרת של f קטן לפי y זה 0. כי זה יגזור zx, וzx זה משהו בלי y, אז אני גוזר אותו ככה, אז כפול 0, ועוד הנגזרת של g לפי y, ואני גוזר את g, זה פה החמוד, למה הוא לא מסמן לי אותו? אני גוזר את g לפי y, אז אני מקבל 1 חלקי x, יש לי כאן פלוס, f לפי g כפול 1 חלקי x, ואת זה אפשר לסדר די בקלות, זה 0 כמובן, לא מעניין, ויש לי פה x בחזקת k כפול הדבר הזה, זה משאיר אותי עם x בחזקת k פחות 1 כפול f tag g. זה תקווה שאני לא מפספס כלום.
כמו שאתם רואים, זה יותר פשוט. מהנגזרת לפי x, א', כי לא ביארתי פה בעריכות, כמו שביארנו על f תג x, וב', כי שוב, זה ביחס ל-y ו-z, מדובר על פונקציות באמת פשוטות יותר, לעומת ביחס ל-x. אם אני גוזר לפי z, אז שוב פעם, אני יכול להתחיל להעתיק את העסק הזה, ורק להחליף את האותיות. בואו נעשה את זה. במקום y אנחנו גוזרים לפי z, במקום y אנחנו גוזרים לפי z, במקום y אנחנו גוזרים לפי z. עכשיו, לגזור את f לפי z ייתן לי 1 חלקי x, לגזור את g לפי z ב-g אין בכלל z, ייתן לי 0. ואז זה משאיר אותנו פה עם x בחזקת k פחות 1 כפול f tag לפי f. עכשיו, בואו ניקח את כל הנגזרות שחישבנו, אבל מחקתי את זה, בואו ניקח את כל הנגזרות שחישבנו, u tag לפי x, u tag לפי y, u tag לפי z, שחישבנו, ונציב במשוואה, נתפלל שזה מתקיים, אנחנו רוצים להראות שהדבר הזה שווה ל-k כפול u. נו, נחזיק אצבעות, אולי נצליח. אולי לא, אולי טעינו פשוט. יש פה הרבה אמונה. שוב, את ה-f'ים הגדולים אני לא יכול לחשב. אני לא יודע מה זה f גדול, לא, בטח לא יודע מה הנגזרות שלו, אני תקוע איתם. אני צריך להתפלל שהדברים יסתדרו. אז יש לנו פה x כפול זה. זה u tag x. ועוד y כפול זה, שזה u tag y, ועוד z כפול זה, שזה u tag z. אוקיי, בואו נראה אם אנחנו יכולים להתחיל לסדר פה את הדברים. אז כמובן ש-x כפול, x בחזקת k פחות 2, זה x בחזקת k פחות 1, ודימה, אולי אני אעשה כבר שני שלבים ואת אחת. בואו ניקח x בחזקת k פחות 1. אני נוציא אותו גורם משותף, כלומר, אני נשאר עם זה, מתוך המחובר הראשון, ועוד y f תג g מהמחובר השני, y f תג g מהמחובר השני, ועוד z f תג f מהמחובר השלישי,
טוב, אז הווי-פיי התעתק וחזר בשיא המתח. ממש אמרתי לכם שזה עלול לקרות, לא יודע למה. שבוע שעבר, יום ראשון הוא עשה בעיות, חוץ מזה עבד פיקס, השבוע כבר נראה לי פעם שלישית, ורק יום רביעי, שהוא הולך וחוזר. אני צריך להבין מה הבעיה שם, זה לא... הוא כאילו אומר שזה חשמל. אני הולך מסתכל על הנורות שלו, אז הנורות של הקישוריות סבבה, הנורה של הפאוור כאילו מהבהבת צהוב. לא... אני לא חשמלאי, כן? אני לא כל מבין למה זה לא עובד שם, אבל אני מקווה שזה לא יחזור על עצמו בדקות שנותרו לנו. אז אני שנייה חוזר אל הליקס, לא יודע בדיוק איפה עצרנו, איפה לא, אז אני שנייה חוזר על המהלכים האחרונים, את הנגזרות שמצאתי מה-U בזהת הפאי לפי כלל השרשרת, הצבתי בה משוואה שאמרו לי להציב בה, שלפתי גורם משותף בסך הכל x בחזקת k פחות 1, מה שהשאיר לי את המחוברים האלו, ואז כמה נוח, באמת, המחובר y f תג g ו-y f תג g מבטלים זה את זה, כנ"ל z f תג f ו-z f תג f מבטלים זה את זה, תכלס מה אני נשאר, אם x בחזקת k מינוס 1 כפול x, שזה x בחזקת k, כפול k, כפול f, עכשיו אנחנו יודעים ש-x בחזקת k כפול f זה u. x בחזקת k כפול f זה u, יש לי פה k כפול זה, אז יש לי k כפול u, מכיוון שבאמת u זה x בחזקת k כפול f, וקיבלנו שבאמת... שוב, טרחנו פה הרבה, אבל חלק מהדברים גם זה כי הערכנו להסביר מה זה כלל השרשרת. תוך כדי פתרון אפשר, חלק מהדברים היה לרשום ישר, מבלי להסביר. ראינו ש-x כפול u תג x ועוד y כפול u תג y ועוד z כפול z, z כפול u תג z זה k כפול u. ארוך מייגע, אבל גם מספק בסוף. יש שאלות על מה שרשמנו פה? אז שוב, אלה באמת, גם בבחני עבר וגם במבחנים זה מופיע לעתים, נראים כל ה... ככה נראים כל התרגילים באמת על כלל השרשרת. אנחנו כאילו צריכים לגזור וחלק מהדברים להניח כפי שהם, עד לרגע זה, כן, סיים את הרגיל, למשל, אני עוד לא יודע מה זה F, ולא יודע מה זה F לפי F או F לפי G, וחלק מה הדברים שאנחנו כן יודעים, אנחנו כן רושמים, את F קטן יודע לגזור, אני רושם, G קטן יודע לגזור, אני רושם, את כל הדברים האלה, אנחנו צריכים להכניס לתוך המשוואה שביקשו מאיתנו להראות שאכן מתקיימת, ולקוות, להתפלל, שזה באמת יסתדר, אבל אם גזרנו כמו שצריך, אין שום סיבה, שזה לא יסתדר. טוב, נראה לי שנסיים. יש שאלות בכל זאת על מה שעשינו עכשיו, מה שעשינו מקודם, שאלות אחרות? יש לי שאלה לגבי שבוע הבא. שבוע הבא גם יהיה איזשהו תגבור כזה? על טורים או על אינטגרלים כפולים? לא, זה השלמה שמיועדת לשעות שלא נלמדו מהלך השליטה, לא נלמדו 16 שעות. ההשלמות הן 30% ביחס לזמן שלא נלמד. 30% מ-16 זה בערך 5, זה... עשינו 3 שעות שבוע שעבר ושעתיים השבוע, אז את ההשלמות בעצם סיימנו. ושבוע הבא לא יהיה שיעור ביום רביעי ב-10. אוקיי. יהיה תרגול רגיל, כן? כמו שהיה כבר אתמול, תרגול רגיל על טורים ב-8, גם בשבוע הבא יהיה תרגול רגיל על טורים ב-8. אחלה, תודה רבה, אלעד. אלעד, בדיפרנציאל אנחנו לא ניגע, כאילו ספיבק אמר לך לא תרגיל את זה? ספיבק לא אמר לי מה... ספיבק ככה, אמר לי לא לעשות את טיילור, כי שאלתם מפורשות על טיילור, אמרתי, למה שאלתי אותו על טיילור? כי זה באמת משהו שהופיע בדפי התרגול מצד אחד, ולא מופיע בסרטונים של שנה שעברה, כי זה לא היה שנה שעברה. לא טור טיילור, אלא טיילור כאילו שני משתנים, מה שמופיע שם בסוף דף 5, אם אני לא טועה. אז הוא אמר לי, לא, אל תעשה טיילור, תעשה דיפרנציאביליות, נגזרת כיוונית, משור משיק, ונגזור פונקציה סתומה, שזה מה שעשינו. אוקיי, אז איך ללמוד את טיילור? איך אתה ממליץ? מה שהופיע בהרצאות, לקרוא את זה כמו שצריך. לא, לא יותר מזה, שוב, אני לא, לא אומר שלא יהיה טיילור במבחן, אבל הוא בעצמו אמר לי, אל תעבור על זה, לא צריך. זה לא אומר שזה לא יהיה במבחן, כן, אבל
זה כנראה בעדיפות משנית לעומת הנושאים שכן עברנו עליהם, שהוא ביקש שכן נעבור עליהם בהשלמות. אוקיי, טוב, תודה. טוב, חברים, כשזה יהיה מוכן, אני אשים לכם את הכל איפה שצריך. שמרו על עצמכם, שוב, גם ביוטיוב תרגול להקלטה תהיה, גם בוואטסאפ אני אשלח, גם במודל אני אשים. אז כל אחד עם הפלטפורמה המועדפת עליו יכול להסתכל. בינתיים, שמרו על עצמכם, שיהיה לכם המשך יום נעים. וסלמת.